מה עכשיו? To be or not to ביאלסקי. בני בשן וזאב ביאלסקי מבצעים את הקלאסיקות של עולם התיאטרון. מתחת לכל ביקורת. שני, למה לא אומרים באות חבר הכנסת זאב ביאלסקי? למה לא אומרים את זה באות? שלום, חבר הכנסת זאב ביאלסקי. אהלן, בני, התגעגעתי אליך, מה שלומך? מה שלומך, יקירי, חבר הכנסת וחבר התוכנית, תשמע, מה זה קבוע בתוכנית, וגם ברכותיי לזוג מירושלים, בעל חוש הניחוש, אתה יודע כמה פעמים ככה אמרתי, בטח אני יודע, אבל אתה יודע, כל פעם כשניחשתי לעצמי ראיתי שטעיתי. איזה ניחוש, זה כל כך מרגש שמנחשים. אורלי וניב בחנוף ניחשו את קולנוע של שרון ליפשיץ אחרי 9.5 חודשים. איך אומרים? שיחקו אותה. נכון. זאביק ביאלסקי, יקירי, קודם כל בכמה מילים, ספר לנו מה שלומך. אני אגיד לך, בימים האחרונים קצת פחות טוב. אני הייתי בבר מצווה של אור יוספוב, ילד בן 13, שחולה סרטן. כשהוא היה בן 5, הבחנו אצלו לוקמיה. הוא טופל בהדסה ירושלים, היה מאושפז 10 חודשים, קיבל קימו, עבר את כל תופעות הלוואי, וחשבנו שיצא מזה. 5 שנים הם חזרו, משפחה רגילה, סיגי האמא, יוסי האבא, מטפלים ב3 הילדים, הכל בסדר, עד שפתאום רואים שמשהו לא בסדר. יש לו קצת מתלונן על כאבי גב, הגיעו לבדיקות בהדסה, אמרו להם אל תדאגו, הכל בסדר, משטחי אדם תקינים. חזרו שוב, ואז בדקו, אתה יודע, יש בדיקה שנקראת, לוקחים לו נוזל מח עצם שדרתי, זה בדיקה מאוד מאוד נוראית, ואחריה עוד נכנסת הרופאה ואומרת לאור, תשמע, המחלה חזרה. אתה יודע, בני, אור ברח מבית החולים, הוא רץ מהמחלקה, הוא צעק בכל בית החולים, למה? ומאז הם עוד פעם במחלקה ההמטולוגית בבית החולים הדסה, והטיפול כל כך קשה, ומחפשים תורם למח עצם. אנחנו העברנו הצעת חוק בכנסת לפני כמה חודשים, שסוף סוף הסדירה שהממשלה תהיה שותפה, אבל כמובן הכסף טרם הועבר למי שצריך להעביר אותו. ואני פה רוצה יחד איתך לאחל לאור בריאות שלמה. אני פשוט הזלתי דמעות בבר מצווה שלו, לראות את הילד הזה בלי טיפת שיער על הראש, מתרוצץ עם כל החברים שלו, עולה לתורה. אתה יודע, כל כך, אתה מסתכל עליו ואתה יודע בפנים כמה מאבק הילד הזה עוד צריך להיאבק כדי להבריא באופן סופי ולהיות יחד עם כל הילדים, ובעזרת השם להתגייס לצבא ולעשות את כל המסלול שבחור צעיר עושה. אז חשבתי שבתוכנית המשפחתית הזאת אני יחד איתך נתפלל להחלמתו של אור, למציאת מח העצם, הדגימה המתאימה שתציל את החיים שלו, ולכל המשפחה הזאת. אני באמת, אני כל כך אוהב אתכם, ואני אעשה את הכל כדי שנצליח. הלוואי אמן זאביק, ואם אתם תצטרכו במה לפרסם את העניין הזה, אנחנו כמובן נירתם למה שצריך. תודה, אני יודע שאתה יודע, הדברים האלה אכפת לך מהם. לכל אדם אכפת, זה רק שיהיה בריא. הלוואי. טוב זאביק, בוא נעשה את המוטל עלינו. אנחנו כאן קוראים בכל שבוע קטע מתוך מחזה קלאסי. השבוע אנחנו נכנסים למחכים לגודו של סמואל בקט. אתה מכיר את המחזה? בוודאי שאני מכיר. מה זה קלאסיקה. תשמע, קודם כל אתה מעשיר גם אלה שאני לא מכיר עד עכשיו, אז אני נכנס, אנטיגונה, אני כבר הפכתי להיות, אתה יודע, אייקון. כל פעם מתקשרים אליי, אומרים, ביאלסקי, תשמע, בקשר למחזה הזה, מה אתה אומר? אז נלך קדימה? כן, בוא נעדכן את המאזינים שעקרונית מה שקורה במחזה זה ששני הגיבורים, אסטרגון וולדימיר, מחכים לגודו. הם פשוט מחכים לו.
ואנחנו מצטרפים במערכה השנייה לתמונה האחרונה של המחזה, שיש שם דיאלוג בין ולדימיר ואסטרגון, אחרי שהודיעו להם שגודו שוב לא יגיע. הם מתלבטים האם לתלות את עצמם, ללכת או להישאר לחכות. זאת הדילמה שלהם, וכאן אנחנו מצטרפים אליהם. אתה אסטרגון או ולדימיר? אני אסטרגון. אסטרגון. בוא נלך על זה. אני אתחיל? תתחיל בבקשה. לאן נלך? לא רחוק. כן, כן, בוא נלך רחוק מכאן. לא, אי אפשר. למה? מחר צריך לחזור הנה. בשביל מה? לחכות לגודו. נכון. הוא לא בא? לא. ועכשיו כבר מאוחר מדי. כן, זה כבר לילה. ומה אם נסתלק לו? מה אם נסתלק לו? הוא יעניש אותנו. רק העץ עוד חי. מה זה בדיוק? זה עץ. לא, אבל איזה סוג? אני לא יודע. ערבה? בוא נראה. אולי נתלה את עצמנו. עם מה? אין לך חתיכת חבל? לא. אז אי אפשר. בוא נלך. חכה, יש החגורה שלי. זה קצר מדי. אתה תמשוך אותי ברגליים. אבל מי ימשוך אותי? נכון. בוא תראה, בכל זאת. איכשהו זה עוד יכול ללכת, אבל הוא חזק העץ? תכף נראה, תפוס. לא שווה כלום, לא שווה כלום. אתה אומר שמחר צריך לחזור הנה? כן. אני לא יכול להמשיך יותר ככה. זה מה שתמיד אומרים. אולי ניפרד, אולי ככה יהיה לנו יותר טוב. מחר אנחנו נתלה את עצמנו. אלא אם כן גודו יבוא. ואם הוא יבוא? אז ניצלנו. אז מה, הולכים? תרים את המכנסיים. מה אמרת? תרים את המכנסיים. שאני אוריד את המכנסיים? תרים את המכנסיים. נכון. אז מה, הולכים? קדימה. חבר הכנסת זאב בילסקי. תודה בני, אוהב אותך. אני אוהב אותך זאביק, ואנחנו הולכים, כמו שאמר המחזה, אנחנו הולכים קדימה, ואנחנו באמת מתפללים לבריאותם של כל החולים, ותודה שדיברת איתנו. תודה בני. ביי זאביק, ביי ביי.